כן? בהרצאה שלנו היום אנחנו נמשיך לעסוק בדינמיקה רלטיביסטית, שזה היה הנושא שהתחלנו בהרצאה הקודמת, ואני אעשה תזכורת קצרה למה שעשינו עד עכשיו, ונמשיך מפה. כן? היה לנו את השאלה הבסיסית של היחסות הפרטית, והיא איך עוברים, מעבירים קורדינטות של מאורע ממערכת אינרציאלית אחת למערכת אינרציאלית שנייה. ובסופו של דבר, התשובה שנתנו לזה, זה שאנחנו עושים את טרנספורמציית לורנץ. הצגנו את טרנספורמציית לורנץ ביחס ל-X ו-T, אבל אחרי כן אמרנו שעדיף לנו לעבוד עם וקטור שיש לו את התכונות שכל האיברים שלו הם באותו ממד, X ו-T הם לא באותו ממד, אבל אם אנחנו כופלים את T במהירות האור, אנחנו מקבלים כן משהו שהוא באותו ממד. והראינו שטרנספורמציית לורנץ, אם אני רוצה לקבל את X ו... סליחה, אני מדבר על הטרנספורמציה 2 על 2, את CT ו-X, כן? הדבר הזה שווה לגמה 1 בטא בטא 1 של CT טאג ו-X טאג, כן? זה צורה נחמדה להציג את טרנספורמציית לורנץ, מכיוון שהיא סימטרית. ברור שאם אני רוצה להפוך אותה, אני פשוט צריך להפוך את הסימן של בטא, זוכרים? והדבר האחרון, הדבר הזה הוא רק חלק מוקטור 4, 4 וקטור, שאני לא כתבתי פה את רכיבי ה-Y וה-Z, כי אנחנו יודעים שאם X הוא כיוון המהירות היחסית, אז רכיבי ה-Y וה-Z עוברים לעצמם, אבל בהרצאה הקודמת כתבנו את זה גם בתור מטריצה 4 על 4, אין שום בעיה. ואנחנו ראינו שכל דבר שהוא 4 וקטור, שתכונות הטרנספורמציה שלו הם על ידי טרנספורמציית לורנץ, יש לו גודל אינווריאנטי, שימו לב, לא שמור, לא נשאר בהתנגשות אותו דבר, אלא אינווריאנטי נשאר אותו דבר כשאני עובר ממערכת למערכת, והגודל הזה הוא C בריבוע, T בריבוע, פחות X בריבוע, פחות Y בריבוע, פחות Z בריבוע, שלא הכנסנו אותם פה. הדבר הזה יהיה שווה במערכת S ובמערכת S טאג, בדיוק כמו אורך של וקטור נשאר זה כשאני עושה טרנספורמציה ציבור. So far, הצורה שבה אנחנו מתארים את המרחב זמן. ואחר כך התחלנו לשאול מה אנחנו יכולים להגיד על דברים כמו שימור תנה, שימור אנרגיה, F שווה MA, כן, הדברים שאיתם התחלתם את הקורס במכניקה, איך אנחנו מציגים אותם בדינמיקה רלטיביסטית. אז בתור התחלה, מה שעשינו, לקחנו איזושהי מערכת, נקרא לה S, ולקחנו עוד מערכת שנקרא לה S-TAG, ובמערכת S-TAG, המערכת S-TAG נאמר נוסעת במהירות V ביחס למערכת S, נדמה לי שבהרצאה הקודמת עשיתי את זה הפוך, זאת אומרת, אבל לא משנה, כן, אדרבה נעשה עוד דוגמה, ואמרנו שבמערכת S-TAG יש לי פה כדור שמסתו M והוא נוסע במהירות V, כדור שמסתו M והוא נוסע במהירות V בכיוון ההפוך, ואני מדבר על התנגשות פלסטית, שבה שני הכדורים האלה פוגשים אחד את השני ונדבקים, ואז מה קורה? נוצר לי כמובן כדור שמסתו 2M, והמהירות שלו יהיה. כן, הדבר הכי אלמנטרי בקורס במכניקה. ועכשיו שאלנו איך אנחנו יוכל להציג את הדבר הזה במערכת S. כן? ואמרנו שיש לנו פה בעיה, הראינו שחוק שימור התנה, כאשר אני מגדיר את התנה בתור MV, אם אני אעביר את זה למערכת S, אני אקבל תוצאה לא נכונה. מה פירוש תוצאה לא נכונה? התוצאה תהיה שונה בין אם אני אעביר את הכדור הזה למערכת S ואני אראה אותו נע במהירות V בכיוון הזה, ובין אם אני אעביר קודם את שני הכדורים האלה ואז אני אתן להם להתנגש. כן? לכן, הגודל הנשמר שאנחנו למדנו שהוא MV, לא יכול להיות MV. כדי לפתור את הבעיה הזאת, ניסינו לחשוב איך אנחנו נגדיר משהו שיהיה קובריאנטי, שיהיה אפשר להעביר אותו עם טרנספורמציית לורנץ. מהירות לא עוברת עם טרנספורמציית לורנץ, היא לא חלק מווקטור 4, כי היא DX
ל-DT, ולכן, מכיוון שגם X עובר וגם T עובר, אז שניהם ביחד, החלוקה שלהם חייבת לתת לנו משהו לא ליניארי. אז חיפשנו גודל שיעבור בטרנספורמציית לורנץ, והגדרנו את המהירות, כאילו מהירות יחסות, פרמטר מהירות אתה, שזה היה, את ה-X היה DX ל-D tau. אם אתם זוכרים, וזה היה בעצם גמא DX ל-DT, או גמא V. כן, הגדרנו את הרכיבים האלה לכל, את ה-X, את ה-Y, את ה-Z, אבל את זה היה פרמטר המהירות היחסותי. מה טוב בדבר הזה? טאו, הסברנו שזה מה? זה הזמן בשעון של החלקיק, לכן זה לא תלוי במערכת ייחוס, כמה זמן היה בשעון של החלקיק, לא תלוי מאיזה מערכת ייחוס אני מסתכל, ולכן הדבר הזה עובר טרנספורמציית לורנץ בדיוק כמו X, כי טאו הוא אינווריאנטי, ולכן את ה-X עובר כמו X, את ה-Y עובר כמו Y, את ה-Z עובר כמו Z, ומה שנשאר לנו זה להגדיר את את ה-0, שזה היה dt d tau, וזה היה פשוט גמא כפול C. עכשיו, שימו לב שאתה, מישהו שאל אותי פה קודם לפני ההרצאה, אתה זה לא מהירות. כן? אתה, מהירות זה אומר, יש לי פה חלקיק, אני שם סרגל, החלקיק היה ב-0 בזמן t1, היה ב-x בזמן t2, ואני אומר, x פחות 0 לחלק ל-t2 פחות t1. זה מהירות. כן? אני מודד כמה זז החלקיק, ואני מחלק בכמה זמן לקח לו לזוז את התזוזה הזאת. זה מהירות, והמהירות הזאת היא v. כן? זה לא אתה. אתה זה לא מהירות. מה זה אתה? אתה זה פרמטר שאומנם איננו מהירות, אבל א', הוא הופך להיות מהירות כשהמהירות קטנות מאוד מ-C, כי גמא נהיה קרוב מאוד ל-1, ושנית, הוא הדבר שאיתו אנחנו יכולים לנסח משהו שמקיים את חוק שימור אתנה. עם מהירות M כפול V לא נצליח להגיע למשהו, זה יביא אותנו לפרדוקס. אז אם אנחנו רוצים משהו שיהיה הכללה רלטיביסטית של חוק שימור אתנה, אנחנו צריכים להשתמש באטה. רק מילה אחת חשובה, אם אני רוצה להפוך את היחס הזה, הגדרתי את אתה בתור גמא כפול V. מה זה אומר לגבי... אוקיי, אז בואו נכתוב לנו בעצם, אתה X או אתה, נניח שהמהירות היא בכיוון X, כן? זה V לחלק לשורש של 1 פחות V בריבוע חלקי C בריבוע. זה גמא כפול V, נכון? ואם אני רוצה להפוך את היחס הזה, אם נתון לי אתה ואני רוצה לגלות את V, מה אני עושה? כן, אני צריך לבודד את V. איך אני עושה את זה? אני כותב שאתה בריבוע שווה כפול 1 פחות V בריבוע חלקי C בריבוע שווה V בריבוע. אתם רואים מה עשיתי? העליתי את שני אגפים בריבוע וכפלתי במכנה. בסדר? קיבלתי את זה. עכשיו אני יכול לבודד את V. אני מקבל ש-V בריבוע כפול 1 ועוד אתה בריבוע חלקי C בריבוע שווה לאתה בריבוע. ולכן אני מקבל שאתה שווה ל-V לחלק ל-1 ועוד אתה בריבוע חלקי V בריבוע. זה מאוד נחמד. הפוך, כן. V שווה לאתה לחלק, כן, ככה. לחלק ל-C בריבוע כמובן, לא V. אז בעצם שימו לשורש. אז שימו לב שהדבר הזה והדבר הזה הם כאילו בני דודים אחד של השני. כל מה שההבדל זה אתה עם V, V עם אתה מקיים את אותו יחס רק עם פלוס פה. אז אני רק אכתוב את זה כדי שנזכור, כי אולי נזדקק לזה בהמשך. אני כותב את זה פה. אתה שווה, סליחה, V יהיה שווה לאתה לחלק לשורש של 1 ועוד אתה בריבוע חלקי C בריבוע. סתם שיהיה כתוב, לבל נשכח את זה. עכשיו, אז אנחנו יכולים להגדיר עכשיו וקטור 4, את ה-X, את ה-Y, את ה-Z ואת ה-0, ובעזרת הוקטור הזה אנחנו יכולים להגדיר דבר חדש, וקטור אתנה היחסותי. אבל, כן, אז הגדרנו את וקטור אתנה, שהרכיבים שלו זה M, גמא, C, פשוט כפלנו את M בווקטור אתה.
כן? אם הרכיבים של הוקטור את המיו זה גמא C, גמא VX, גמא VY, גמא VZ, כן? אז הרכיבים של הוקטור P מיו הם פשוט M גמא C, M גמא VX, M גמא VY ו-M גמא VZ. כן? עכשיו, שימו לב, נקודה חשובה. אם למהירות יש רכיבים VX, VY ו-VZ, הגמא צריך לשים בו, מה צריך להיות ה-V בריבוע פה, בגמא? לא של אותו רכיב, ה-V הכולל. כן? הגמא זה ה-V הכולל. זה לא מאותו רכיב. כי תזכור מאיפה הוא בא. הוא בא מהטאו, שזה מה שכתוב בשעון ביחס אליי כשאני במנוחה. עכשיו, התארכות הזמן היא לא משנה לה אם החלקיק נוסע לשם או החלקיק נוסע לשם. כן? אז תזכרו שבגמא הזה נמצא ה-V הכולל. לא ה-V של אותו רכיב, אלא ה-V הכולל. אנשים לפעמים עושים בזה בלבלים. אוקיי? אם אחד מהם הוא כיוון התנועה, אז זה כמובן אבי של כיוון התנועה, אבל אז אני לא יכול לחלק את זה ל-X, Y ו-Z. אתה תראה בהמשך, אנחנו נפתור שאלות שבהם כדאי לעשות את זה. כן. עכשיו, הגודל הזה הראינו שכאשר אני מפתח אותו עבור מהירויות קטנות, ומה זה נקרא לפתח עבור מהירויות קטנות? הגמא, אני מפתח אותו ל-V קטן, הראינו שהדבר הזה נותן לי נגיד, M גמא VX, גמא הוא בערך 1, בסדר? ולכן מה אני מקבל? M VX, זאת אומרת, במהירויות קטנות, כש-V קטן קטן מ-C, מהדבר הזה אני מקבל M VX, ועוד תיקונים שהולכים כמו 1 חלקי C, תיקונים יחסותיים, שנעלמים כשאני לוקח את C להיות אינסוף. מהדבר הזה אני אקבל M VY, ועוד תיקונים, מהדבר הזה אני אקבל M VZ, ועוד תיקונים, אבל מהדבר הזה, מה אני מקבל? אני מקבל MC ועוד חצי MV בריבוע חלקי C. אז הייתי, אם זה היה חצי MV בריבוע, אז הייתי אומר, זה וקטור התן האנרגיה, אלה הם התנאים PX, PY, PZ, והדבר הזה זה האנרגיה חצי MV בריבוע. אז דבר ראשון, יש לנו את החלקי C הזה. מה זה אומר? הדבר הזה זה לא אנרגיה, אלא אנרגיה חלקי C. כלומר, הוקטור הזה הוא בעצם הוקטור אנרגיה חלקי C, PX, PY, PZ. כן? והדבר הנוסף שגילינו הוא, שיש פה אבל עוד חתיכה, שאומרת שאפילו אם החלקיק במנוחה, שמבחינה מה שלמדתם בסמסטר א', האנרגיה הקינטית שלו היא אפס, מתברר שלא, יש אנרגיה שגלומה במסה של החלקיק. כן? והאנרגיה הזאת היא תהיה כמה? אמצי בריבוע. זאת אומרת, אפילו אם החלקיק עומד במקום, תהיה לו אנרגיה שגודלה הוא אמצי בריבוע. עכשיו, מיד אני אנסה לפתח את הנקודה הזאת, כי יש פה, בהקשר של הניסוי הזה, שתכף נחזור לנתח אותו. אוקיי? זה הטענה. עכשיו, מה יש לי עוד להגיד על הדבר הזה? עוד דבר חשוב, מהו הגודל האינווריאנטי פה? כן? אמרנו שיש גודל אינווריאנטי של הוקטור 4. מה זה הגודל האינווריאנטי? הלמנה בריבוע פחות כל אחד מהם בריבוע. זה יהיה לי E בריבוע חלקי C בריבוע, פחות PX בריבוע, פחות PY בריבוע, פחות PZ בריבוע. למה זה יהיה שווה? מה? לא, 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 לא. פה ה-CT זה היה הפרמטר הראשון. פה הפרמטר הראשון זה E חלקי C. אז למה זה יהיה שווה? מי יכול להגיד לי? מה? בלי, קיים חלקיק. וקטור האנרגיה שלו, אתן האנרגיה שלו זה הוקטור הזה.
אני אומר, אם אני אסתכל עליו ממערכת אחרת, כל אחד מהגדלים האלה ישתנה, איך? לפי טרנספורמציית לורנץ, אבל זה בריבוע פחות, תחום הריבועים של כל היתר צריך להיות קבוע. עכשיו אני שואל אותך, מה יהיה הקבוע הזה? כן. מה? בוא נחשוב, איך אני אחשב אותו? האם יש מקרה שבו יהיה לי קל מאוד לגלות מה זה בריבוע פחות, זה בריבוע פחות, זה בריבוע פחות, זה בריבוע? הרי זכותי עכשיו לעבור, אני אומר שאם אני עובר ממערכת ייחוס אחת לשנייה, אם אני עובר ממערכת ייחוס אחת לשנייה, הגודל הזה יישאר קבוע. זכותי לחשב אותו באיזה מערכת ייחוס שאני רוצה. במערכת ש... מה זה? הכי פשוט לחשב את הגודל הזה, מצוין. הכי פשוט לחשב, סליחה אם מרוב רעש לא שמעתי, הכי פשוט לחשב את הגודל הזה במערכת שבה מהירות הגוף היא 0. כי אם מהירות הגוף היא 0, אז מה יהיה PX בריבוע? PY בריבוע? PZ בריבוע? מה יהיה E חלקי C בריבוע? רק הדבר הזה. זה הדבר היחיד שלא נעלם. כן? רק ה-MC. כל היתר הם פרופורציונים ל-V והם נעלמים. אז אם אני אעבור למערכת הייחוס שבה החלקיק במנוחה, אני אגלה שהגודל הזה הוא M בריבוע, C בריבוע. ולכן זה חייב להיות בכל מערכת ייחוס. אבל אתה מחלק ל-C בריבוע, לא? מה? לא, הכפלתי את MC בריבוע. או לחילופין, אנשים הרבה פעמים כותבים את הדבר הזה בתור E בריבוע פחות C בריבוע P בריבוע, P בריבוע הכוונה PX בריבוע פלוס PY בריבוע פלוס PZ בריבוע שווה ל-M בריבוע C ברביעית. C ברביעית, כי כפלתי את הכל ב-C בריבוע. אז זה נקרא יחס הדיספרסיה הרלטיביסטי, יחס מאוד מועיל, אנחנו נשתמש בו הרבה, כדאי לזכור, לא לחינם הקפתי את זה במסגרת, כן? זה נכון רק למהירויות קטנות, כי אתה... לא, זה נכון לכל מהירות. אבל אתה חשבת את זה לפי ה... לא, אני עברתי למערכת שבה מהירות החלקיק היא 0. אם מהירות החלקיק היא 0, זה 0, לא משנה מהו גמא, בגלל שזה AVX הוא 0, זה 0, זה 0. וזה פשוט, גם הזה אחד, זה פשוט MC. לא קשור זה לא... השתמשתי בדבר הזה בשביל להדגים שזה אפס, אבל זה אפס באופן... כן. רצית לשאול? סתם עשיתי מעין. טוב. אוקיי. אז זה יחס הדיספרסיה הרלטיביסטי. עכשיו נחזור ל... אני חוזר לדבר שעשיתי אותו בהרצאה הקודמת. בקיצור, סתם בשביל לתת... כי בסוף ההרצאה הקודמת היה לי הרגשה שאתם קצת חורקים. אז אם אני מסתכל במערכת הזאת, במערכת S-TAG, נקרא לה מערכת S-TAG, כן? ואני שואל את עצמי, מהו וקטור המסה האנרגיה, תן האנרגיה של החלקיקים האלה? יש לי שניים לפני ההתנגשות ואחד אחרי ההתנגשות, כן? מה יהיה וקטור התן האנרגיה שלהם? מה? לא. בואו נסתכל על חלקיק, בואו נקרא להם שמות. זה יהיה 1, זה יהיה 2, וזה יהיה 3. בסדר? אז חלקיק מספר 1, כמובן, בכיוון Y וכיוון Z, המהירות היא 0. אז בואו נשכח מזה. אני מדבר רק על X. חלקיק מספר 1, אתן האנרגיה שלו היא M גמא C, והתנה שלו יהיה M גמא V. ה-V הוא בכיוון X, כן, הרכיבים פה זה 0 ו-X, אין לי את Y וזה. מבינים את זה? עכשיו, מה אני יכול להגיד על חלקיק מספר 2? M גמא C מינוס M גמא V. ומה יהיה אחרי ההתנגשות? אחרי ההתנגשות... אני מקבל 2M גמא C, 0. 0 זה טוב, כי זה אומר מה? שהחלקיק אחרי ההתנגשות הוא במנוחה במערכת S-TAG. הוא במנוחה במערכת S-TAG. אתם רואים? עכשיו, מה... אבל שימו לב,
הייתם מצפים, אז מה האנרגיה של החלקיק אחרי ההתנגשות? לא. מה? כן? האנרגיה של החלקיק אחרי ההתנגשות, של החלקיק הזה, כפי שהיא נמדדת במערכת אסטאג, במערכת שבה הוא נח, היא לא MC בריבוע, אלא 2M גמא C בריבוע, כשמה זה גמא? גמא זה הגמא של ה-V הזה, כן? אתם רואים מה זה גמא? זה לא הגמא שלו, הגמא שלו זה 1, כן? זה הגמא של ה-V הזה. ברור? זאת אומרת, זה שווה ל-2M C בריבוע לחלק לשורש של 1 פחות V בריבוע חלקי P בריבוע. עכשיו, מה הולך פה? מה? הגמא הזה הוא 1 חלקי שורש של 1 פחות V בריבוע חלקי C בריבוע. זה אותו דבר הגמא הזה. עכשיו, פה הגמא לא קשור למהירות שלו. פשוט השגתי את זה מלחבר את זה ואת זה. שאת הגמא פה זה פרמטר. עכשיו, שימו לב, אז היה לי חלקיק שהאנרגיה שלו, אילו היה במנוחה, הדבר הזה היה, מה הייתה האנרגיה שלו? לא גמא, אם הוא היה במנוחה, MC בריבוע. אם זה היה במנוחה, מה הייתה האנרגיה שלו? MC בריבוע. ועכשיו כשהם פגעו אחד בשני, במקום לקבל חלקיק שהאנרגיה שלו תהיה 2MC בריבוע, קיבלתי משהו יותר גדול, כי חילקתי את זה במספר שקטן מאחד. קיבלתי יותר, יותר מה? יותר, אבל החלקיק הזה הוא במנוחה. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא, מה יקרה אם נשים עכשיו את החלקיק הזה על משקל? כמה הוא ישקול? האם הוא ישקול 2M, או שהוא ישקול 2M גמא? במערכת הזאת, במערכת אסטאג, עוד לא עברתי למערכת אס. האם הוא ישקול 2M או שהוא ישקול 2M גמא? מה? לקחתי חלקיק במסה M, פגע בחלקיק במסה M, התנגשו. מה? מסתם הכוללת עכשיו היא 2M גמא. למה? מה לימדו אתכם בסמסטר א', שכשיש שני חלקיקים שמתנגשים בצורה כזאת, לאן הולכת האנרגיה? לחום. זאת אומרת, יש פה חלקיק, אז מבחינתכם נוצר פה כדור שמסתו 2M, מבחינת סמסטר א', והכדור הזה חם. תורת היחסות מבחינתה כל צורה של אנרגיה שקולה למסה. לכן, המסה הכוללת של הדבר הזה היא לא 2M, אלא 2M גמא. היא מסה יותר גדולה. המסה היותר גדולה היא למעשה האנרגיה שהפכה לחום בהתנגשות, זה נהפך להיות מסה יותר גדולה. עכשיו, תשאלו אותי מה פירוש מסה יותר גדולה. יש שתי שיטות למדוד מסה. כן? שיטה אחת, כשאני שם את זה על משקל, מה אני בעצם עושה? אני מודד כמה חזק כדור הארץ מושך אותו. זה נקרא מסה גרביטציונית, כן? G m1 m2 חלקי 4 ריבוע, אני מחלק ב-G m2 חלקי 4 ריבוע ואני מקבל את m1. בסדר? אני מודד כמה, באיזה כוח כדור הארץ מושך משהו, בידיעה שכמה שהמסה של משהו יותר גדולה, כדור הארץ מושך אותו יותר חזק. זה הגדרה מספר 1 למסה. הגדרה מספר 2 למסה באה דרך F שווה MA. זאת אומרת, נגיד עכשיו אני בחלל, אין גרביטציה, אין נעליים, אני רוצה לתת למישהו תאוצה, אני צריך להפעיל עליו כוח, כמה שהמסה שלו יותר גדולה, הוא יותר עצלן, אני צריך להפעיל עליו כוח יותר גדול בשביל לקבל את אותה תאוצה. מובן? אלה שתי הגדרות של מסה, ולגבי שתי ההגדרות האלה, המסה פה תהיה שניהם גמא, לא שניהם. כן? המסה, גם כדור הארץ ימשוך את הכדור יותר בגלל שהוא חם, כדור חם נמשך כלפי מטה יותר חזק מכדור קר, וגם אם אני ארצה לתת לו תאוצה,
אני אגלה שאני צריך להפעיל עליו יותר כוח. כי אין הפרדה בין מסה לאנרגיה. ההפרדה בין מסה לאנרגיה מתה ברגע שאנחנו עוברים למכניקה רלטיביסטית. כן. כן. כן, בהחלט. כמובן, כמו שאם אתה רץ, החיים שלך מתארחים רק באפסילון, אז גם הכדור, המסה שלו תעלה באופן בלתי מדיד. אבל כן, התשובה היא כן. כן. הטבע לא מכיר את המושג, את ההפרדה בין מסה לאנרגיה. הוא מתעניין באנרגיה הכוללת שנמצאת בתוך הגוף, כאשר היחס ההמרה הוא MC בריבוע. לדוגמה, אתה זורק פצצת אטום והורג המון אנשים, זה מתבטא מאוד חזק. מה? חס ושלום. רק חלק זעיר מהאנרגיה שגלומה במסה, אחרת זה היה מפוצץ כל כדור הארץ גם כן. מה שאתה עושה כאשר אתה, כן? ישנו יסוד, אוקיי, אני מציג את זה טיפה באופן יותר פשוט, כן? ישנו יסוד שנקרא אורניום, שיש לו איזוטופ שנקרא אורניום 235. האיזוטופ של האורניום 235 מתפרק לשני, הגרעין שלו מתפרק לגרעינים של שני אטומים אחרים. בגלל כל מיני סיבות של כוחות גרעיניים וכולי וכולי, המסה של שני הגרעינים שיוצאים ממנו קטנה ב-200 מגה אלקטרון וולט מהמסה של הגרעין המקורי. כן? הגרעין המקורי שקל X, השני הגרעיני הבת, אם תשקול אותם ביחד, הם שוקלים X פחות 200 מגה אלקטרון וולט. זאת אומרת, כל פעם שאורניום 235 מתבקע ונהפך לשני אטומים אחרים, אתה מקבל 200 מגה אלקטרון וולט. למרבית השמחה, חוץ מאשר ה-200 מגה אלקטרון וולט הזה, האורניום גם זורק עוד שני ניוטרונים או שלושה שיכולים לפוצץ, לגרום לאטומים אחרים להתבקע, ואז מה שנקרא פצצה גרעינית במובן הפרימיטיבי ביותר שלה, הוא גוש אורניום שבו אתה מצליח להגיע למשהו כמו 10 בחזקת 80, או 2 בחזקת 80, אני כבר לא זוכר, אל תתפוסתי על המילה, כן? אטומים שהתבקעו, תכפיל את זה ב-200 מגה אלקטרון וולט שאתה מקבל פר אטום, וקיבלת את, את העוצמה של הפצצה, כמה ג'אול השתחרר. אתה אפילו זה רק איזה 1%? נדמה לי שפחות מ-1%. הרבה פחות. המסה של נוקליאון טיפוסי, של פרוטון או ניוטרון, אם אתה הופך את המסה שלו לאנרגיה לפי E שווה MC בריבוע, אתה מקבל משהו כמו, אם אני זוכר נכון, וואי, אני מקווה שאני לא עושה פה, כן. אלקטרון זה חצי מגה אלקטרון וולט, אם אני זוכר נכון, וואו, ושכחתי. ופרוטון וניוטרון הם בסביבות של 1000 מגה אלקטרון וולט. אז יש לך באורניום 235, יש 235, אז יש לך 200, המסה של הגרעין היא 235,000 מגה אלקטרון וולט, כן? ומתוך כל זה אתה מקבל 200 מגה אלקטרון וולט. זה 200 מתוך 235,000, סדרי גודל. לא הרבה, ממש לא הרבה. זה לא היפוך מושלם של מסה לאנרגיה, זה היפוך של חלק זעיר מהמסה לאנרגיה. מה? בשמש קוראים אותם תהליכים פחות או יותר, מכיוון שיש שם היתוך של אטומי מימן וזה, יוטריום, אז אולי זה טיפה יותר יעיל, אבל עדיין, כן, הרוב, למיטב הבנתי, רוב האנרגיה נשארת במסה, אבל עדיין זה מספיק חם בשביל, כאילו, לגרום לך להזיע. אז, כן. מבחינת, כאילו, כמות חומר, אבל כמות חומר לא נשתנה. שוב. ההפרדה בין חומר לאנרגיה בוטלה. אין. יש יותר מה? יש עכשיו יותר מזה? מה פירוש שיש יותר? חומר ואנרגיה זה אותו דבר. זה הכל. עכשיו, אם אני רוצה עכשיו לחזור על הניסוי הזה, כן, כן. מה זה? כן, חוק שימור האנרגיה או חוק שימור המסה פלוס האנרגיה. כן? זהו, זה הכל. עכשיו, אם אני רוצה לחזור על התהליך הזה עכשיו, להסתכל איך הוא נראה במערכת S, מה אני צריך לעשות? לקחת את כל אחד מהווקטורים האלה ולכפול אותו בטרנספורמציית לורנץ. ואז, אם אני כותב פה
כן? M גמא C, M גמא V. ועכשיו, שימו לב, הגמא הזה זה הגמא של המהירות של החלקיק הזה, החלקיק מספר 1. כן? לא לטעות. הגמא הזה והבטא הזה הם מה? הם של המהירות היחסית בין מערכת 1 למערכת 2. אבל כדי שזה יהיה פשוט, אני לוקח את ה-V הזה להיות בדיוק שווה ל-V הזה. כן? כלומר, המהירות היחסית של 1 ו-2 היא בדיוק ה... וזה אומר שאחד מה... זה, 2, צריך להיות באיזה מהירות במערכת S? במערכת S? 2. לא. 0. אתם רואים? זה אמור לצאת. כן? אז אם אני עכשיו מסתכל על 1, אני כופל אותו בזה, מה אני מקבל? במערכת S? אז אני מקבל M גמא בריבוע, ועכשיו יש לי C פלוס בטא V, ובטא C ועוד V. אם אני רוצה את חלקיק מספר 2 במערכת F, אז אני שם פה מינוס, זה הכל, ומה שאני אקבל זה עוד פעם את ה-M גמא בריבוע, אבל הפעם אני אקבל C פחות בטא V, עכשיו, ובטא C פחות V, אבל מה זה בטא C פחות V? בטא זה V חלקי C. כן? בטא זה V חלקי C, אז מה זה בטא C? V. לכן פה בעצם כתוב לי V ועוד V, כלומר שני V, ופה כתוב לי 0. כי באמת המהירות של חלקיק מספר 2 במערכת S הוא 0. ואם אני עושה את אותו תעלול עבור מספר 3, זאת אומרת, אני שם פה 0 ו-2M גמא C. אוקיי? אז אני מקבל... מה אני מקבל? אני מקבל 2M גמא בריבוע, ויש לי פה C, ובטא C שזה V. אוקיי? והטענה היא שאותו דבר עכשיו אני אקבל אם אני אחבר את שני אלה. לחבר את שני אלה זה שימור תנע ואנרגיה במערכת S, ואם אני אחבר את שני אלה, כן, אני אקבל מה? אני אקבל M גמא בריבוע, C, פה יהיה לי C ועוד פה C פחות, אז יש לי שני C, זה בדיוק זה, ו-M גמא בריבוע שני V, זה בדיוק זה. זאת אומרת, זה היה הדגמה של שימור אתנה, שבאמת זה עובד. אין הבדל בין אם קודם העברתי את המהירויות ואז נתתי להם להתנגש, או קודם נתתי להם להתנגש ואז העברתי את המהירות של החלקיק המורכב. יפה. אז זאת הייתה דוגמה ראשונה של שימור אתנה אנרגיה. שימו לב שעשיתי פה דבר לצורך הנוחות, והוא שלקחתי את הגמא הזה ואת הגמא פה להיות אותו דבר. זה לא אותו גמא ולא אותו V. ואת הדבר הזה אל תיקחו מהדוגמה לתרגילים שנותנים לכם הביתה, כי זה רק יכשיל. תבדקו כל פעם מהו הגמא ומהו ה-V הנכון שצריך לשים. עכשיו נעבור לשאלה, עכשיו אני רוצה לעשות עוד שתי דוגמאות. כן? והפעם שתי הדוגמאות יהיו בתוך אותה מערכת ייחוס, זאת אומרת אחרי ששכנענו את עצמנו שאפשר לעבור ממערכת ייחוס אחת לשנייה, והכל טוב ויפה, אני לא יטריד אתכם עוד בזה, אלא אני אעשה דוגמאות בתוך אותה מערכת ייחוס. אז הדוגמה מספר אחד זה... לפני שאני אעשה את הדוגמה, עוד דבר אחד מעניין מאוד. במכניקה קלאסית, בקורס שעשיתם בסמסטר א', האם פגשתם אי פעם חלקיקים שהמסה שלהם היא אפס? לא. אני אגיד לכם גם למה לא פגשתם אותם. יש סיבה טובה מאוד לזה. אם הייתם פוגשים חלקיק עם מסה אפס, והייתם מנסים לנתח מה קורה כאשר פועל עליו כוח, לפי החוק השני של ניוטון, כן? הייתם אומרים שהתאוצה שלו, A, זה F חלקי M, זה היה אינסוף. לכן החוק השני של ניוטון, בצורתו F שווה MA, לא מאפשר לנו להתמודד או
להתעסק עם חלקיקים שיש להם מסה אפס. כן. אם יש גם, אתה אומר שזה לא באמת משהו אחר, שמורים אנרגיה? שנייה. עכשיו, לעומת זאת, יחס הדיספרסיה הרלטיביסטי מרשה לנו להתעסק עם חלקיקים שיש להם מסה אפס. מה קורה שחלקיק יש לו מסה אפס? מה אני מקבל? קל מאוד לראות שחלקיק שיש לו מסה אפס יענה על E שווה לפלוס מינוס C כפול P. אוקיי? כי הצבתי שהמסה שלו זה אפס. וזה אומר שבאיזה מהירות נע חלקיק? מהירות האור. כן? אז חלקיק שיש לו מסה אפס יכול להתקיים באופן רלטיביסטי, ובלבד שהוא ינוע במהירות האור. לא אכפת לי אם הוא ינוע ימינה במהירות האור או שמאלה במהירות האור, אבל שינוע במהירות האור. כן. מה? חלקיק ש... אוקיי, אז בואו נכתוב את זה. חלקיק שמצאתו 0 נע במהירות האור, והוא מקיים E שווה CP פלוס מינוס, או P שווה לפלוס מינוס E חלקי C. כן? זאת אומרת, כאשר יש לך חלקיק שנע במהירות האור, אזי מה רציתי להגיד? התנה שלו והאנרגיה שלו זה לא שני דברים שונים, יש ביניהם יחס אחד פשוט, אין מה להתחכם. מיד ניתן דוגמה. עכשיו, שנייה אחת, כן, מה? אתה בעצם אומר של חלקיק, יש תנה אפילו שאין לו מסה? נכון, נכון. זה בגלל ששחררנו פה את התנה מעבותות המסה. כן? מה שכן, שנייה, אתה רצית משהו? זה מה שרצית? למה המסקנה של זה שמונה במהירות האור? מה? למה המסקנה של זה שמונה במהירות האור? כי, מיד אני אחזור. אם אני לא אחזור לזה, אז תתפוס אותי שוב. משום מה זה ברח לי כאלה. אוקיי. עכשיו, כן. כאילו, גוף שאין לו מסה, אז האנרגיה שלו היא... כן. ואם אני נגיד, כאילו, מה שעוד הוא לנוע בתור גוף אחד? או לא לנוע, כאילו? ואם הוא לא נע בתור גוף אחד, כאילו, למה אני שואל לחלק אותו, ואז עדיין המסה תהיה אפס והאנרגיה לא תהיה אפס? יש שיטה להגיד את מה שאתה אומר, אבל בשביל זה צריך את החלק השני של הקורס. בכל אופן, אני רק רוצה להגיד ש... מה אני רוצה להגיד? כן. אני רוצה להגיד שחלקיק שמסתו אפס נע במהירות האור, טטטטטטטם. עכשיו, מה פירוש אנרגיה בשביל חלקיק שהמסה שלו אפס? אוקיי, מה הדוגמה הקלאסית של חלקיק שמסתו אפס והוא נע במהירות האור? חלקיק אור, כן? דוגמה? פוטון. עכשיו, למה האור מורכב מחלקיקים ובאיזה מובן הוא מורכב מחלקיקים? זה בעצם הנושא של החלק השני של הקורס, של קוונטים, וזה אכן אני אמרתי את זה על השאלה שלך. אבל לכל פוטון, לכל חלקיק אור יש אנרגיה, ומה ההבדל בין פוטונים שיש להם אנרגיה שונה? מה? אורך גל. אורך גל, או תדירות אם אתם רוצים, או אם אתם רוצים להוריד את זה למונחים יותר ארציים, צבע. כן? ככל שהפוטון יותר אנרגטי, הוא נהיה יותר ויותר כחול, סגול. ככל שהפוטון פחות אנרגטי, הוא נהיה אדום. כמובן שיש גם פוטונים באינפרה אדום ובאולטרה סגול, אבל כאילו, כשפיזיקאים מדברים, אומרים, זה הולך לכיוון האדום, הכוונה נהיה פחות אנרגטי, הולך לכיוון הסגול או הכחול, הכוונה נהיה יותר אנרגטי, אם במקרה הפוטון הוא בתחום האור הנראה, אז זה באמת הולך לכיוון האדום ולכיוון הסגול, אם לא, אז זה רק מטאפורה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הדבר הבא. יש לנו חלקיק שנקרא פיון, זה חלקיק תת-אטומי, שמסתו בערך, אם אני זוכר נכון, 200 מגה אלקטרון וולט, זאת אומרת,
הרבה יותר מאלקטרון, אבל הרבה פחות מפרוטון או מניוטרון. והדבר הזה מתפרק לו, הוא לא, חלקיק לא יציב, והוא מתפרק לו להנעתו לחלקיק שנקרא מואן. מואן זה לצורך העניין, זה אלקטרון שמן. זאת אומרת, זה אלקטרון במסה גדולה. ולניטרינו, ששוב, לצורך העניין, מכיוון שאת כל השאלות האלה חיברו לפני יותר מ-20 שנה, אז נניח שמסתו של הניטרינו היא אפס. למען האמת, מסתו היא לא בדיוק אפס. אוקיי? אבל קרובה מאוד לאפס, ולצורך החישוב זה לא משנה כלום. אוקיי? אז מה שאנחנו נרצה, אז הפיון במנוחה, אנחנו במערכת שבה הפיון במנוחה, ונרצה לגלות מהי האנרגיה של המואן. מה נתון? נתון מסת הפיון ומסת המואן, מסת המנוחה של הפיון והמואן, לא נתון לי, מסת הנוטרינו היא אפס. בסדר? איך אני מנתח את הדבר הזה? זה הדבר המקביל למה שעשיתם בסמסטר א', יש, אני לא יודע מה, פצצה מתפוצצת לשני רסיסים, וצריך למצוא את המהירויות שלהם וכן הלאה. אוקיי? אז נתחיל. הפיון הוא במנוחה, זאת אומרת שהאנטנה שלו, ראשית כל, ברור שכל העסק הזה חייב לקרות על קו ישר. למה? שימור אנטנה. חוק שימור אנטנה אומר שהדבר הזה חייב לקרות על קו ישר, שנבחר אותו להיות ציריק. אז הפיון, המהירות שלו היא אפס, האנרגיה שלו, חלקי C, זה פשוט M פיון כפול C. כן? E חלקי C זה מסת הפיון כפול C. מובן? עכשיו, הפיון הזה מתפרק לניטרינו שיש לו איזושהי אנרגיית ניטרינו חלקי C, אבל גם אתנה שלו זה אנרגיית ניטרינו חלקי C. כן? כי אתנה, תזכרו, זה האנרגיה חלקי C. ואני רק אשים פה מינוס, כי הוא נוסע לכאן, נניח שזה הכיוון השלילי. ולמואן, שזה איזה חלקי, כשיש לו מסת המואן כפול גמא כפול C, ופה יש לי, או אני אכתוב את זה אפילו בצורת אנרגיה. אנרגיית המואן חלקי C, ופה האנטנה של המואן. כן? עכשיו, מה אומר חוק שימור האנטנה אנרגיה? יפה. חוק שימור האנטנה אנרגיה אומר שזה ועוד זה שווה לזה. מסקנה, אני יכול לכתוב ש-M פיון כפול C שווה ל-E ניוטרינו חלקי C ועוד E מואן חלקי C, ו-E ניוטרינו חלקי C שווה ל-P מואן. רואים? זה בעצם חוק שימור, השורה העליונה היא חוק שימור האנרגיה, השורה התחתונה היא חוק שימור האנטנה, וכמובן שהדבר הזה יראה הרבה יותר נחמד אם נכפול אותו ב-C. אז יהיה לי פה M פיון C בריבוע, E נוטרינו, E מואן. לא היה צריך להיות גמא כאלה? הגמא, כן, אם הייתי כותב את ה-E מואן, זה היה M גמא V. C, סליחה, M גמא C, אבל אני כותב את זה פשוט בתור E. ומה בעצם אני רוצה? אם אני רוצה לדעת את האנרגיה של המואן, אני צריך להיפטר מה-E נוטרינו. כן? אם נתון לי מסת הפיון, C בריבוע, אני רוצה להתפטר מהדבר הזה. איך אני מתפטר ממנו? מה? אוקיי, אז במשוואה השנייה תעזור לי להתפטר ממנו. במובן זה שאני יכול פה במקום אי ניטרינו לכתוב מה? אני יכול במקום אי ניטרינו לכתוב C P מואן. האם התקדמתי בחיים? לא, כי אני לא יודע מה זה P מואן. זה לא נתון לי. אבל כאן בעל עזרתנו יחס הדיספרסיה. כן? כי בעצם מה שכתוב פה זה ש-M פיון C בריבוע ועוד האנרגיה של המואן שווה ל-C כפול P מואן. מסכימים?
עד כאן לא עשיתי כלום, אבל עכשיו אני טוען ש-C כפול P מו און זה שורש של E מו און בריבוע פחות M של המו און, C, M בריבוע של המו און, C ברבית. איפה טעיתי? מה? שוב, התחלתי, עד כאן אתה איתי? כן. עכשיו, כתבתי M פיון C בריבוע, פחות, כן, כמובן, כמובן, פחות. צודק? סליחה. תודה. ואני זקוק לאנשים כמוך, כי אחרי כן אם אתה עושה, אתה יודע, טעות בפקטור 2, והתוצאה הסופית יוצאת לך לא נכון, בחיים לא תתפוס את זה על הלו. אני? לא. אתה כן. אז... אוקיי? ועכשיו מה אני עושה? עכשיו קיבלתי תוצאה נפלאה, כי עכשיו התפטרתי מהפי מו און. איך התפטרתי מהפי מו און? חילצתי אותו מיחס הדיספרסיה. מה אני עושה עכשיו בשביל לבודד את האי מו און? מעלה בריבוע. אז אני מקבל ש-M פיון C בריבוע, סליחה, M פיון בריבוע C ברבית, פחות שני M פיון C בריבוע אי מו און, ועוד אי מו און בריבוע, מה זה? זה הדבר הזה בריבוע, שווה למה שבתוך השורש בריבוע, כלומר לאי מו און בריבוע, פחות אי מו און בריבוע, C ברבית. קיבלתי משוואה ריבועית על האנרגיה של המו און, אבל כאן בא המלאך הטוב לעזרנו, למה? כי האיבר הריבועי מצטמצם, ואני נשאר עם יחס ליניארי, אז קל לראות מפה שהאנרגיה של המואון, מה היא תהיה, אני מעביר את זה אגב לפה ואת זה לשם, אז יהיה לי פה M פיון C בריבוע C ברבית ועוד M מואון בריבוע C ברבית, לחלק לשני M פיון C בריבוע, ואפשר לצמצם C בריבוע אחד ולקבל... כן, אפשר לצמצם C בריבוע ופה יהיה ריבוע וריבוע. כן? כן. למה את ה-P מו און לא כתבת כבר בחלק C, כמו שעשית את עצמו נמצאים? מה פירוש? כי המו און לא מקיים. הדבר הזה נכון רק לחלקיקים שמסת המנוחה שלהם אפס. שהם נעים במהירות האור. הניטרינו, מסת המנוחה שלו הוא אפס, זה לא נכון, אבל לצורך השאלה, המואן לא. המואן הוא כבד. כבד. כן. אוקיי. אז זה היה לגבי דוגמה להתנגשות רלטיביסטית. עוד דוגמה, ועכשיו המטרה של הדוגמה הראשונה הייתה להראות לכם מעבר ממערכת ייחוס אחת לשנייה. המטרה של הדוגמה השנייה זה סתם, כן, התנגשות אלמנטרית או פירוק, כן? והבעיה השלישית שאני רוצה היא בעיה שבה יהיה גם X גם Y. זאת אומרת, אני רוצה להראות לכם מה קורה כשיש התנגשות שהיא לא על קו ישר אחד, כן? ואז אני אצטרך לקחת בחשבון לא רק את וקטור אתנה בכיוון X, אלא גם את וקטור אתנה בכיוון Y. היה אפשר להיות ממש רשע ולעשות גם בכיוון Z, אבל זה היה צורך לי המון זמן. אוקיי. אז הדבר שאנחנו רוצים לטפל בו עכשיו הוא, להבדיל מהדוגמה עם הפיון, שהיא, לא יודע, אולי גם כן בעלת חשיבות, אבל אני לא מודע אליה. סליחה? טוב. אני רוצה לטפל עכשיו באפקט קומפטון. אפקט קומפטון הוא אפקט חשוב במובן זה שהוא זיקה את אדון קומפטון בפרס נובל לפיזיקה. והסיבות לזה הם כל מיני סיבות היסטוריות. אבל האפקט הוא האפקט הבא. מה שעשה קומפטון זה שאל מה יקרה כאשר אני לוקח אור, כלומר פוטונים, וזורק אותו על אלקטרון. כן? האור יכול הפוטון מתנגש עם האלקטרון, האלקטרון אף לכיוון אחד, הפוטון אף לכיוון אחר. אוקיי? והחידה היא, מה שקומפטון ניסה זה לקבל נוסחה לגבי כמה תשתנה האנרגיה של האור כפונקציה של הזווית שבה הוא יוצא. כן? אז בואו נתאר את זה. יש לנו פה
שלב א', עומד פה אלקטרון, אתם רואים אותו? ובא פוטון, שיש לו אנרגיה E1 ופוגע באלקטרון. זאת לפני ההתנגשות, היה לי פוטון ואלקטרון במנוחה. פגע הפוטון באלקטרון, הפוטון יוצא לפה עם איזה אנרגיה E1, סליחה, האנרגיה הזאת היא E0, האנרגיה הזאת היא E1, והאלקטרון אף לפה עם איזושהי מהירות כלשהי. לצורך העניין, אני אבחר את כיוון הפגיעה, כן, להיות ציר X, ואני אסמן את זווית היציאה של, של הפוטון בטטא, ואת זווית היציאה של האלקטרון בפי. עכשיו, תחשבו מה זה הסטאפ של הניסוי. הסטאפ של הניסוי הולך ככה, פה אני שם חומר שיש בו, משהו שיש בו הרבה אלקטרונים, אני מקרין אותם עם לייזר מכאן, ופה אני שם גלאי. בזווית תטא כלשהי, ומה אני מתעניין? אני מתעניין בשאלה איך E1, כלומר אנרגיית הפוטון היוצא, איך הוא נראה כפונקציה של תטא. מה זה בעצם אומר לי? כן, בדיוק. אני מזיז את הגלאי מזווית לזווית, יש הרבה כן, פוטונים, אחד יוצא בזווית 0, אחד יוצא בזווית, כן? ככל שהזווית משתנה, משתנה גם הצבע. זו שיטה נחמדה להדגים את הדבר שקורה בהתנגשות הזאת. אוקיי, אז המטרה שלי זה לחשב את E1 כפונקציה של תטא. איך אני עושה את זה? אז הפעם אני אשתמש בוקטור אתנה אנרגיה, אבל עם שלושה רכיבים. E חלקי C, PX ו-PY. אנחנו לא יכולים, כן, להתעלם מזה, שיש גם תנועה בכיוון המאונח ל-X. אוקיי? אז מה אני עושה? אני עושה את הדבר הבא. דבר ראשון, תגידו לי אתם, מה יהיה וקטור אתן האנרגיה של הפוטון E0? מה האנרגיה שלו? זאת אומרת, מה הרכיב הראשון? E0 חלקי C, מצוין. מה הרכיב השני? לא, הוא זז ימינה. כן, אז גם כן E0 חלקי C, זה אתנה בכיוון X, ומה אתנה בכיוון Y? 0. ועוד, עכשיו תגידו לי מה הוקטור תן האנרגיה של האלקטרון לפני ההתנגשות. מה עושה האלקטרון? M אלקטרון C. כן? ופה יש לי 0 ופה יש לי 0. כן, לא, שום דבר. זה צריך להיות שווה. מה קורה אחרי ההתנגשות? כן? מה לגבי הפוטון הזה? מה האנרגיה שלו? מה צריך להיות ב-E1 חלקי C? מה כתוב פה? יפה. E1 חלקי C כפול קוסינוס תטא. זה הרכיב של התנה בכיוון הזה. ופה מה כתוב? E1 חלקי C כפול סינוס תטא. ועוד? מי נשאר? את מי לא לקחנו בחשבון? את האלקטרון, נכון? מה הוקטור של האלקטרון? אז עכשיו יש לו ME כפול גמא כפול C, יהיה לו איזה גמא שקשורה למהירות שלו, כן? פה יהיה P אלקטרון כפול קוסינוס תטא, קוסינוס פי, סליחה, זה התנה שלו בכיוון X, ומינוס פי אלקטרון כפול סינוס פי, זה התנה שלו בכיוון Y. אלה הם המשוואות. עכשיו, אני רוצה לסיים עם E1 כפונקציה של E0, סליחה, ותטא, כלומר, ממי אני רוצה להתפטר? מהפי, אמי לא אכפת לי שישאר, אבל מהפי, מהגמה שכוללת מהירות האלקטרון, אני לא רוצה לדעת מה קורה לאלקטרון, כן? הוא יוצא פה באיזה זווית מסוימת בפי, וזה זה, אבל הגלאי שלי לא עוקב אחריו, הגלאי שלי עוקב רק אחרי הפוטון היוצא. אז זה המטרה שלי, אוקיי? איך אני עושה את זה?
אז בואו נתחיל. מאיפה אתם מציעים לי להתחיל? מהשוויון הראשון, השני או השלישי? השלישי, אתם רואים ישר שהוא הכי פשוט. מה הוא יעזור? מאיזה פרמטר אני ארצה להתפטר? מפי. ברור. אז מה שקיבלתי מהשוויון השלישי זה E1 חלקי C כפול סינוס תטא שווה ל-PE כפול סינוס פי. לכן סינוס פי זה E1 חלקי CPE כפול סינוס תטא. כן? אבל מה אני רוצה? בסדר, אז גיליתי עכשיו את סינוס פי. מה אני בעצם, איפה אני עוד, באיזה עוד מקום אני צריך להחליף? בקוסינוס. אז אני ארצה להחליף את זה. אז ברור שאם ככה קוסינוס פי זה שורש של 1 פחות E1 בריבוע חלקי C בריבוע PE בריבוע סינוס בריבוע תטא. אוקיי? חמוש בזהות הזאת. כן? בגלל ששתי הזוויות קטנות מ-180, אתה לא יכול פשוט להגיד שתטא שווה ל-P? לא, מה פתאום שהם יושבים? חמוש גם בהתנגשויות שניתחת במכניקה בסמסטר א', הם לא היו צריכים להיות שווים. אני עובר, אז סידרתי את זה, אני עובר לשורה הזאת. מה כתוב לי בשורה הזאת? בשורה הזאת כתוב לי E0 חלקי C, או בואו נכפיל הכל ב-C ישר, כן? E0 שווה ל-E1 קוסינוס תטא ועוד PE כפול C כפול שורש של 1 פחות E1 בריבוע חלקי C בריבוע PE בריבוע כפול סינוס בריבוע תטא. זה נחמד. מה אנחנו יכולים לעשות? כמובן להכניס את זה לתוך השורש, וזה יוריד לי את המחנה פה. רואים? אז מה שאני אקבל פה זה שורש של C בריבוע, PE בריבוע, פחות E1 בריבוע, סינוס בריבוע תטא. כן? זאת המשוואה שבאה מהשורה השנייה. עכשיו אני, בואו נעשה, כן? נעשה איזה... קצת אלגברה. אני רוצה לחלץ מפה את PE. כן? אז זה אומר ש-E0 בריבוע, E0 פחות E1 קוסינוס תטא בריבוע שווה ל-C בריבוע PE בריבוע פחות E1 בריבוע סינוס בריבוע תטא. העברתי אגף והעליתי בריבוע. כן? ועכשיו... יש לנו נעלם. מצוין. לא? כמעט. כמעט. מה שאני מקבל זה E0 בריבוע פחות שני E0, E1 קוסינוס תטא ועוד E1 בריבוע. למה כתבתי E1 בריבוע ולא E1 בריבוע קוסינוס בריבוע תטא? כי צירפתי לו את E1 בריבוע סינוס בריבוע תטא. זה יהיה שווה ל-C בריבוע, P בריבוע. מצוין. אוקיי? אז אנחנו כמעט שם. מה פירוש? אם רק נצליח להתפטר מהדבר הארור הזה, ולבטא אותו בעזרת E0 ו-E1, וכן, אז יהיה לנו משוואה, ותטא, אז יהיה לנו משוואה סגורה. אוקיי? אז אנחנו הגענו לכאן, ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לשורה הראשונה. מה כתוב בשורה הראשונה? בשורה הראשונה כתוב לנו ש-E0 ועוד מסת האלקטרון C בריבוע, הכפלתי את הכל ב-C, שווה ל-E1 ועוד O. אז מה שכתוב פה, אוקיי, בואו נכתוב את זה, אנרגיית האלקטרון. גם טוב. כן? E1 ועוד אנרגיית האלקטרון. כפול. סליחה, לא, אנרגיית האלקטרון חלקי C, פה כתוב, וזה אנרגיית האלקטרון. אוקיי, אז... עכשיו... אוקיי, אבל מה זה אנרגיית האלקטרון?
כן? אנרגיית האלקטרון זה שורש, שורש של מסת האלקטרון בריבוע C ברביעית, ועוד C בריבוע, P אלקטרון בריבוע. כן? לכן, רגע, אתה רוצה כבר להציב? איך? אמרתי, אתה יכול להציב. זה לא, זה יהיה ממש קשה לעבוד עם זה, אבל כבר כאן אתה מצורים. כן? מה? אז עכשיו אני יכול להגיד ש-E0 פחות E1 ועוד מסת האלקטרון C בריבוע, כל זה בריבוע, העברתי אגף ועליתי בריבוע, שווה למה? M, E בריבוע, C ברביעית, ועוד C בריבוע, P אלקטרון בריבוע. אוקיי, זאת אומרת, את C בריבוע, P אלקטרון בריבוע, אני יכול להציב מפה, כן? זאת אומרת, אני מוחק את זה, ואני כותב E0 בריבוע, פחות שני E0, E1, קוסינוס תטא, ועוד E1 בריבוע. יפה. ו... פתרתי את הבעיה במובן זה שעכשיו יש לי משוואה סגורה שמופיעים בה רק E1, E0 וקוסינוס תטא. מה נשאר? אני רוצה לבודד את E1. מה? למה אני רוצה לבודד את E1? מה? שזה משלמים לי. לבודד את E1 זה אומר שאתה תוכל לעשות את הניסוי הזה, E, אמרתי לך, האנרגיה של הפוטון זה בעצם קובע את הצבע שלו. אז אני אשנה, אשים פה גלאי, הפוטון יהיה אדום, אני אשים פה גלאי, הפוטון יהיה ירוק, אני אשים פה גלאי, הוא יהיה סגול, כן? ואני, זה ככה אני, אני רוצה לדעת מהו E1 כפונקציה של תטא. וזה יותר קל ממה שזה נדמה, כי, אני מקווה. אוקיי, אז מה שיש לנו פה זה ככה. יש לנו E0 בריבוע, בואו נכתוב את מה שפה, E0 בריבוע ועוד E1 בריבוע ועוד M בריבוע, M אלקטרון בריבוע, C ברביעית פחות שני E0, E1 ועוד שני E0, M אלקטרון, C בריבוע ועוד שני E0, פחות שני E0, שני E1, סליחה M אלקטרון C בריבוע. מה? עכשיו, זה שווה למה שנמצא שם, אז E0 בריבוע מצטמצם, M אלקטרון בריבוע C ברביעית מצטמצם, ומי עוד מצטמצם? מה? ו-E1 בריבוע מצטמצם. אוקיי? ועכשיו אני צריך, אוקיי, אז מה שנשאר לי זה שהדבר הזה שווה למינוס שני E0, E1, קוסינוס תטא. כן, אז דבר ראשון אני אצמצם את השתיים. נעלם. ומה שאני מקבל, אני רוצה למצוא את E1. כן, אז מה שקיבלתי בעצם זה, מה פה לא מכיל את E1? רק זה. אז אני אעביר את כל היתר לצד השני, אני אקבל ש-M אלקטרון C בריבוע E0 שווה ל-E1 כפול, אז ככה, זה פה כתוב E0, זה עבר לפה, זה נהיה חיובי, E0 כפול 1 פחות קוסינוס תטא, ועוד M אלקטרון C בריבוע. יופי. לכן, E1 שווה ל-M אלקטרון C בריבוע E0, לחלק ל-M אלקטרון C בריבוע ועוד E0 כפול 1 פחות קוסינוס תטא. משום מה השיטה שמקובל לרשום את זה, יש לי סיבה למה, אבל אני לא אלאה אתכם בסיבה עכשיו, זה לחלק פשוט את הכל במונה.
ואז אני מקבל 1 חלקי, 1 חלקי E0, ועוד 1 פחות קוסינוס תטא חלקי M אלקטרון C בריבוע. כן? כמו שאמרתי לכם, הנוסחה הזאת, וההצלחה לבצע את הניסוי, שבו הוא מדד איך האנרגיה של הפוטון משתנה עם זווית הפגיעה, זיקתה את קומפטון בפרס נובל לשנת 1928, אם אני זוכר נכון. מה? זה פחות מהמוד. בסדר. אוקיי. 1928 זה לא הגיוני, איינשטיין לא... מה? איינשטיין הציע תורת היחסות הפרטית ב-1905. הסיבה שקומפטון זכה על זה בפרס נובל היא לא בגלל תורת היחסות, היא בגלל שהדבר הזה שכנע אנשים שקיימים פוטונים, זאת אומרת שהאור מורכב מחלקיקים בודדים. זה היה השוס. זה קשור שוב לצד בקוונטים, בכל אופן החשבון הוא מעניין. טוב, אז so far, מה עשינו עד עכשיו? דיברנו על שימור תן האנרגיה במערכות יחוסיותיות. עשיתי לכם 3 דוגמאות. דוגמה אחת, טרחתי להעביר אותה במערכת יחוס אחת לשנייה, שתראו שזה באמת עובד. דוגמה שנייה הייתה, שימור תן האנרגיה במערכת שיש בה מהירות רק בכיוון אחד. דוגמה שלישית, שימור תן האנרגיה שיש לתן הרכיב גם בכיוון X וגם בכיוון Y. דוגמה רביעית, שיהיה לתן הרכיב גם בכיוון X, גם בכיוון Y, גם בכיוון Z, ויהיו 5 חלקיקים וזה, זה יהיה במבחן. אוקיי. עכשיו. מה? אז בזה אני סיימתי את הקטע הזה, ועכשיו אני רוצה לדבר, אז אוקיי. כזכור לכם מסימסטר א', שוב, תשימו לב שאנחנו פשוט פוסעים בעקבות מה שעשיתם בסימסטר א'. אז איך זה הלך? בסימסטר א' היו 2 שיטות לענות על בעיות במכניקה. שיטה אחת זה להשתמש בחוקי שימור. כן? ומה השיטה השנייה? מה? בחוקי ניוטון, F שווה MA. אז עד עכשיו השתמשנו בחוקי שימור, ועכשיו נשאל איך משתמשים, מה הדוגמה הרלטיביסטית ל-F שווה MA. אבל לשם כך אנחנו צריכים להגדיר דבר חדש, וזה כוח. מהו כוח במערכת רלטיביסטית? עכשיו, פה כבר העסק הוא לא חד משמעי. אפשר להגדיר כוח בשתי שיטות, כן? ואני בחרתי שיטה אחת, ואני חושב שזה יותר אינטואיטיבי, אבל מיד אני אסביר. אז השאלה עכשיו הבסיסית היא איך להגדיר כוח במערכת רלטיביסטית, ו... אני אומר שאנחנו, זאת אומרת, לא אני, אנשים אחרים אמרו, אבל במסגרת של הקורס הזה, הכוח בכיוון X, נאמר, יוגדר בתור הנגזרת של התנה בכיוון X ל-DT. זהו, זה הקטע המסריח. אז שהכוח זה הנגזרת של התנה לפי הזמן, זה לא חידוש. אבל אם אנחנו רוצים לקבל כוח שיהיה חלק מוקטור 4, אז היינו צריכים לא dp, px זה רכיב של וקטור 4, אז היינו צריכים לעשות נגזרת לפי משהו שהוא אינווריאנטי, וזה מה? tau. אז יש אנשים שמגדירים כוח בתור dp לדי tau, יש לזה צרות שאני לא רוצה להיכנס אליהם. אני מעדיף להגדיר את הכוח בתור dp לdt, אבל זה אומר שהכוח בצורה שאנחנו מגדירים אותו הוא כמו מהירות, כלומר, הוא לא חלק מ-4 וקטור, והוא לא עובר לפי טרנספורמציית לורנץ. אנחנו נגלה בהמשך איך הוא עובר. אבל הוא לא הולך לעבור לפי טרנספורמציית לורנץ. כן? מובן? אוקיי? זאת אומרת שמה שכתוב פה זה בעצם D ל-DT של גמא MV. מה טוב בהגדרה הזאת של הכוח? יש בה כמה דברים טובים. כמובן שאתם יכולים ישר לראות שאם אני עובד במערכת לא רלטיביסטית, גמא שווה ל-1, כן? אז מה יהיה? אז פשוט הכוח זה dp ל-dt, שזה mdv ל-dt, שזה ma. עכשיו, לפני שאני... כן? עוד אפשרות לכתוב את זה, זה d ל-dt
של M כפול אתא. כן? אתא בכיוון X. לפני שאני מסביר לכם למה בחרתי דווקא את הדבר הזה להיות כוח, אני סתם עושה דוגמה, רק בשביל להתרגל לזה, כי אחרת זה דברים באוויר, זה לא... כן? אז בואו נעשה דוגמה, הדוגמה הפשוטה ביותר בעולם. מה הדוגמה הפשוטה ביותר בעולם? מה? לא. גלגלת זה הדוגמה הפשוטה ביותר בעולם? מה? אתה מכיר, אתה יודע איך קוראים לשתי משקולות עם גלגלת? מצוין, מכונת אטווד, מי אמר? יפה. שתי משקולות עם גלגלת, זה נקרא מכונת אטווד. פעם היה קורס פיזיקה לרפואנים. יש ברפואנים מסכנים, צריכים בשנה הראשונה ללמוד פיזיקה. אז היה קורס פיזיקה לרפואנים, והמרצה, טטטם, פפפם, והגיע למכונת אטווד. והראה להם את זה, ואחרי כמה זמן, אחד הסטודנטים הרים את היד ואמר לו, תשמע, זה נורא קשה לנו פה, ותן הזוויתי של הגלגלת וזה. עזוב אותנו, אנחנו רפואנים, אנחנו באנו לפה בשביל... בשביל ללמוד להציל אנשים, מה אתה רוצה מהחיים שלנו, תעשה טובה ותחליק את זה. אז המנחה הסתכל עליו, המרצה הסתכל עליו ואמר לו, מה? מכונת האטווד מצילה חיי אדם. אז הוא שאל אותו, איך מכונת האטווד מצילה חיי אדם? ענה לו המרצה, היא מונעת מאידיוטים כמוך להיות רופאים. אז... כן. כן, היה לי, יש לי סיפור על הסיפור הזה, והוא שפעם לימדתי אלקטרומגנטיות לחשמל, כאילו הקורס הבסיסי בחשמל, מה שהיה לכם קודם, למהנדסי מעשייה וטיול. אז מה? מהנדסי תעשייה וניהול. טוב, כל זמן שהיה חוק קולון וזה... חיבור של וקטורים, הכל היה טוב ויפה, אבל ברגע שהגיע משפט גאוס ואינטגרל על זה, אז נשמעו קולות חריקה, ואז קם איזה סטודנט ואמר לי, כן, מה אתה משגע לנו את השכל, אנחנו מנסה את העשייה וניהול, תעזוב אותנו וזה, ואני ניסיתי, אמרתי לו, תשמע, זה מה שנקבע, שאתם צריכים ללמוד, אני לא יודע, תפנה בתלונות להנהלה, כן? אבל זה לא עזר, אחרי 5 דקות הוא קם שוב, ואז סיפרתי לו את הסיפור הזה, ומאז עד סוף הסמסטר הוא לא שאל שאלה. טוב. אז כן, אז... אני רוצה בעיה יותר פשוטה ממכונת האטווד במחילה, כן? משהו לא לרפואנים, לאנשים לא... כן? משהו לרפואנים, כן? תנועה בכוח קבוע, מצוין. שאלה לרפואנים, בדיוק. תנועה בכוח קבוע. יש לי חבר שהיה פה דוקטורנט במחלקה, היה לו בעיות של זרימת דם, היה לו בעיות במערכת הדם. אז הוא הלך פעם לרופא מומחה גדול, והרופא אמר לו שמהלב עד הרגליים שלו הדם זורם מצוין, אבל מהרגליים בחזרה, בורידים, הדם זורם לאט. שאל אותו, אז אם ככה הדם לא מצטבר לי, למה לא מצטבר לי, כן? חוק שימור הזרם. אם רק נכנס דם ולא יוצא דם, אז הוא צריך להצטבר ברגל. זה... היה כנראה ברמת הקושי של מכונת האטווד. בכל אופן, איפה היינו? כן. מה? כן, תנועה עם כוח קבוע. אז אני לוקח חלקיק שמטענו Q ושם אותו בשדה חשמלי E, אז פועל עליו F שווה QE. בואו נתחיל, נזכיר לעצמנו מה תהיה התאוצה של הגוף עכשיו במכניקה של... סמסטר א', התאוצה תהיה QE חלקי M, ואם הוא התחיל ממנוחה, ממהירות 0, אז המהירות שלו תהיה QE T חלקי M, והמקום שלו יהיה QE T בריבוע לחלק לשניהם. כן? שוב, הוא התחיל ב-X שווה 0, ב-V שווה 0. אוקיי? מקובל עליכם? מצוין. קבלתם לבית ספר לרפואה. הלאה. אז עכשיו אנחנו נשאל מה קורה באופן רלטיביסטי. הכוח, כן, הכוח הוא QE, אז אני אומר, אם ככה, לפי מה שכתבתי פה, ש-QE חלקי M שווה ל-D ל-DT
של גמא V. רואים? כן? מה זה אומר? מכאן אני רואה שגמא V שווה למה? את זה אני אפילו יודע לפתור, נכון? כן? Q, E, T, חלקי M. כמובן שיש קבוע, אבל הקבוע הוא 0, כי אמרנו שבזמן 0 המהירות היא 0. יפה, מצוין. עכשיו, שימו לב, אם היה כתוב רק V, אז היה בדיוק התוצאה הקלאסית. אבל לא כתוב פה V, כתוב פה גמא V. וגמא זה מה? זה מכיל גם כן V איכשהו. איך אנחנו נחלץ את V, אם אני רוצה לדעת מה תהיה המהירות כפונקציה של הזמן? נעביר את הגמא. קלי קלות. הדבר הזה, גמא V בהגדרה, זה אתא. זוכרים את אתא? אתא, הגדרנו אותו להיות גמא V. ואם אנחנו רוצים את V כפונקציה של אתא, האקדח מהמערכה הראשונה יורה במערכה האחרונה. אז אנחנו יודעים עכשיו ש-V שווה לאתא לחלק לשורש של 1 ועוד אתא בריבוע חלקי C בריבוע, כלומר זה יהיה Q, E, T חלקי M, לחלק לשורש של 1 ועוד Q בריבוע, E בריבוע, T בריבוע, לחלק ל-M בריבוע, C בריבוע. זאת תהיה המהירות כפונקציה של הזמן. שוב, מה עשיתי? שמתי חלקיק בין שני לוחות קבל, חלקיק טעון, פועל עליו כוח קבוע. הנה המהירות שלו כפונקציה של הזמן, כשהוא התחיל במהירות 0. עכשיו, שימו לב מה קורה פה. מה קורה בזמנים קצרים? בזמנים קצרים החלקיק נע מהר או לאט? לא, עכשיו אני מנסה לראות מה הנוסחה הזאת אומרת. מה קורה בזמנים קצרים? החלקיק התחיל במנוחה. בזמנים קצרים החלקיק נע לאט. כשהחלקיק נע לאט, הגודל הזה הוא קטן מאוד מ-1. למה? כי יש לי פה C בריבוע במכנה. לכן אפשר להתייחס לכל הדבר הזה כ-0. מה אני מקבל? את התוצאה הקלאסית. אבל מה יקרה בזמנים ארוכים? אחרי הרבה מאוד זמן, הדבר הזה יהיה מאוד גדול. אם הוא יהיה מאוד גדול, אני אוכל להזניח את האחד. כן? אז עכשיו, בזמנים קצרים אני מקבל V שווה ל-QET חלקי M. בזמנים ארוכים, כן, מה אני מקבל? זה לחלק לשורש של זה שווה בדיוק ל-C. בדיוק. והחלקיק אף פעם לא יעבור את מהירותו. כן? זאת אומרת, מה קורה למהירות של החלקיק? החלקיק מתחיל מגידול ליניארי במהירות, ואז הוא עושה סטורציה, זה המהירות כפונקציה של הזמן, והדבר הזה זה מהירותו. מה? הכוח קבוע. מה זה? כי מה שכתוב פה זה לא הנגזרת של V, שזה התאוצה, אלא הנגזרת של גמא V. עכשיו, זה לגבי התאוצה. מה לגבי המקום, דרך אגב? כן, אפשר לעשות את זה אינטגרל, זה לא קשה, למרות שזה נראה מפחיד. זה לא קשה. אני רוצה לעשות אינטגרל מ-0 עד t, כן, x, זה אינטגרל מ-0 עד t על q, e, t חלקי m, dt, לחלק לשורש של 1 ועוד q בריבוע, e בריבוע, t בריבוע, לחלק ל-c בריבוע, m בריבוע. הרבה אותיות, מעט קושי. למה? הצבא. בדיוק. הצבא צועד על קיבתו. אני אגדיר Z להיות Q בריבוע, סליחה, Q, E, T חלקי C, M. לא, רק חלקי... לא, חלקי C, M. שזה יהיה, למטה יהיה 1 ועוד Z בריבוע. ומה אני אקבל?
מה אני אקבל? אני אקבל ש-X שווה. אוקיי, עכשיו, DT זה CM חלקי QE DZ, כמובן. אז ה-CM חלקי QE יצא החוצה, ואני אתגרל אינטגרל DZ. עכשיו, מה שכתוב פה זה Z כפול C. אתם רואים? אז עוד C יוצא החוצה, ופה יש לי Z לחלק לשורש של 1 ועוד Z בריבוע. אני רק צריך לדאוג לגבולות. הגבול 0 נשאר 0, אם T זה 0 אז Z זה 0, ואם T זה T, אז Z זה QET לחלק ל-CM. אגב, פה הייתי צריך לכתוב T tag כדי לא לבלבל בין משתני האינטגרציה ובין גבולות האינטגרציה. מה? אוקיי, לא? קל מאוד לראות ש-Z חלקי 1 ועוד Z בריבוע זה פשוט הנגזרת של שורש של 1 ועוד Z בריבוע. כן? הדבר הזה, האינטגרל הזה, אז מה שאני מקבל זה C בריבוע M חלקי QE כפול שורש של 1 ועוד Q בריבוע, E בריבוע, T בריבוע, חלקי C בריבוע, M בריבוע, פחות 1. זה הגבול התחתון. כן? למענה זה האינטגרל על Z חלקי שורש של 1 ועוד Z בריבוע, זה שורש של 1 ועוד Z בריבוע. תבדקו. מה? וואה. שכחתי שאתם לומדים אצל בני דודנו המתמטיקאים. אתם יודעים שרטפורד, רטפורד, הבן אדם שגילה שהאטום מורכב מגרעין וסביבו אלקטרונים, כן? איש מכובד מאוד. אז הוא היה ניסיונאי דגול ברמות על, אבל האגדות אומרות שבמתמטיקה הוא לא הבין. ופעם אחת הוא באיזו הרצאה נזקק להסביר שאיזה אינטגרל הוא זניח, אז הוא טען שהוא זניח בגלל שה-DZ הוא זניח, כאילו. ה-DZ הוא קטן, אז אפשר להזניח את האינטגרל. ככה אומרות האגדות, אני לא בדקתי את זה אף פעם. בכל אופן, אוקיי, זה X. שוב, נסתכל על הגבולות. מה קורה בזמנים מאוד קצרים? מה? מה זה? בזמנים מאוד קצרים הדבר הזה הוא מאוד קטן, ואז מותר לי לפתח את השורש לטור. כן? מותר לי לפתח את זה לאחד ועוד Q בריבוע, E בריבוע, T בריבוע, לחלק לשני C בריבוע, M בריבוע. בזמנים מאוד קצרים. ואז האחד והאחד מצטמצמים, אוקיי? ואני נשאר עם, כן, בזמנים קצרים, אז ה-C בריבוע כמובן מצטמצם, זה חייב, ואני נשאר פשוט עם Q, E, T בריבוע חלקי שתיהם, שזאת התוצאה הקלאסית. מה? פיתחתי את השורש לטור טיילור, הנחתי שזה קטן, פיתחתי לטור טיילור, האחד והאחד יצטמצמו, וזה כפול זה נותן לי את זה. לעומת זאת, אז מה זה אומר? זה אומר ש-X הולך כמו T בריבוע, כן? אתם יודעים. X הולך... X0 ועוד V0T ועוד חצי T בריבוע, כן? הנוסחה מה... זה, אז אם... הנוסחה מהתיכון, אז אם X0 ו-V0M0, אז זה הולך כמו חצי T בריבוע, זה הדבר הזה. כן? כמו פרבולה. אבל מה קורה בזמנים ארוכים? ברור שבזמנים ארוכים זה לא יכול להיות. למה? כי בזמנים ארוכים אמרנו שמה המהירות של החלקי X? C, וזהו. כן? אז מה קורה בזמנים ארוכים? בזמנים ארוכים הדבר הזה הוא מאוד גדול. אני יכול להעיף את האחד ואני יכול להעיף את זה. אז אני יכול לקחת ישר שורש, ואם אני לוקח שורש של הדבר הזה ומכפיל אותו בזה, אני מקבל CT. מצוין. אז זה ה... זה מה שקורה, כן, בעצם המתקן הזה קוראים לו מאיץ קווי, כן? אתה שם שני לוחות קבל, רחוקים מאוד כמובן, ואתה פשוט מכניס אלקטרונים ואתה נותן להם להאיץ במתח קבוע. יש מתקן כזה בסטנפורד, נדמה לי, באורך של 4 קילומטר או משהו כזה, אולי אני טועה, אולי קילומטר, ויש באריאל גם כן
גרסה לעניים של המתקן הזה, שמשתמשים בו, לא, אבל משתמשים בו לפרי אלקטרון לייזר, אבל בעיקרון זה אותו דבר. עכשיו, הדבר האחרון שאני רוצה לשכנע אתכם, כן, זה היה דוגמאות בשביל להסביר מה אנחנו, כן, דוגמאות סתם בשביל להשתפשף קצת בקטע הזה של הכוח. מה שחשוב זה להבין שלהגדרה הזאת של כוח ולהגדרה של כוח שהשתמשנו בה בסמסטר א', יש דבר משותף, וזה משפט העבודה אנרגיה. כן? מה אומר משפט העבודה אנרגיה? נדבר על זה חד-ממדי, שהאינטגרל על fdx שווה לחצי m v0 בריבוע, סליחה, חצי m v-final בריבוע, פחות חצי m המהירות ההתחלתית בריבוע. כן? שזה בעצם הפרש האנרגיות הקינטיות. איך אני מראה את זה? יודעים? כן? אני אומר ש-F זה M אינטגרל על dV dt, M dV dt זה MA, זה F. ועכשיו, במקום לעשות dx, אני כותב dx dt dt. מותר לי, כלל השרשרת. בסדר? מה קיבלתי? קיבלתי M אינטגרל על V dot V dt. V dot זה נגזרת לפי הזמן. ומה זה נגזרת כפול הפונקציה? בדיוק. קיבלתי M אינטגרל על חצי D dt של V בריבוע dt. כן? אבל זה בדיוק הפונקציה הקדומה, כן? D dt של V בריבוע לאנטגרל, מה זה ייתן לי? V בריבוע. כלומר, קיבלתי M אינטגרל מה-V ההתחלתי ל-V הסופי על M חלקי 2 V בריבוע, וקיבלתי בדיוק את זה. כן? זה נקרא משפט העבודה אנרגיה. הפרש האנרגיות בין ההתחלתית והסופית הוא בדיוק העבודה שעשה הכוח. ועכשיו, מה שאני רוצה להגיד לכם, זה שהדבר הזה מקיים את משפט העבודה אנרגיה הרלטיביסטי. כלומר, האינטגרל על d ל-dt של m גמא v dt, זה יהיה שווה לאינטגרל על d ל-dt של m גמא v, סליחה, כפול v dt. למה? פשוט החלפתי את ה... סליחה, dx. fdx. fdx, אז הפכתי את ה-dx ל-dx dt dt, קיבלתי v dt. אוקיי? עכשיו, מה הנגזרת... וואה, טוב, יש לי עוד 7 דקות. בסדר, מקווה להספיק. מה הנגזרת של גמא לפי t? לא. זה גמא. וקל לראות, או לא, שהנגזרת של זה שווה לשני V, V דוט חלקי C, לחלק לאחד פחות V בריבוע חלקי C בריבוע, בחזקת 3/4. כן? שזה, מה זה? זה פשוט גמא בשלישית. כן? אז הדבר הזה זה גמא בשלישית כפול, רגע, ואין פה, אין פה את השתיים, כי השתיים יורד עם החצי שבא מהנגזרת של הדבר. זה אמור להיות x בריבוע? מה? c בריבוע, כמובן. כן. תודה, צודק, תודה. כלומר, קיבלתי גמא בשלישית v, v dot לחלק ל-c בריבוע. זה רק הנגזרת של גמא. עכשיו, מה אני צריך לגזור פה? גם את גמא וגם את v. אז מה שיש לי פה זה m, גמא דוט v ועוד v דוט גמא, זה שווה ל-m גמא בשלישית
V בריבוע V דוט לחלק ל-C בריבוע, זה בא מהגמא דוט כשהצבתי שם את הגמא, ועוד M V דוט כפול גמא M גמא V דוט. כן? סך הכל זה נותן לי M גמא בריבוע. מה זה V בריבוע חלקי C בריבוע? בטא בריבוע. סליחה. M גמא כפול גמא בריבוע בטא בריבוע ועוד אחד. כל זה כפול V דוט. כן. אבל מה זה גמא בריבוע בטא בריבוע ועוד אחד? כן? V בריבוע חלקי C בריבוע לחלק לאחד פחות V בריבוע חלקי C בריבוע, זה גמא בריבוע. ועוד אחד, אז זה ועוד אחד פחות V בריבוע חלקי C בריבוע. אז זה מצטמצם, ומה אני מקבל? אני מקבל גמא בריבוע. זאת אומרת, מה שכתוב פה זה M גמא בשלישית V דוט. זאת אומרת שהאינטגרל הזה נותן לי אינטגרל על M גמא בשלישית V V דוט DT. אוקיי? עכשיו אני טוען שהתוצאה של האינטגרל הזה היא בדיוק דלתא E. למה? כי אם אתם זוכרים, E זה בעצם E, E זה M גמא C בריבוע. ואם אני גוזר את זה לפי הזמן, מה אני מקבל? קבוע כפול. יש לי רק את גמא דוט לגזור, כן? אז אם אני גוזר את DE ל-DT, אני מקבל M C בריבוע כפול גמא דוט, ומה זה גמא דוט? חישבנו קודם. זה גמא בשלישית V, V דוט חלקי C בריבוע. יפה. אז ה-C בריבוע מצטמצם. אז אתם רואים שהנגזרת של האנרגיה לפי הזמן היא M גמא בשלישית V, V דוט. יש. זה בדיוק מה שכתוב פה. לכן הדבר הזה, התוצאה של האינטגרל הזה, זה פשוט האנרגיה הסופית פחות האנרגיה ההתחלתית. אנרגיה רלטיביסטית. כן, כן, כן. אז כמו שמשפט המסה אנרגיה, משפט העבודה אנרגיה עובד במכניקה קלאסית, היתרון בצורה הזאת, לצורה הזאת יש יתרון וחיסרון. יתרונה שהיא מקיימת משפט העבודה אנרגיה. זאת אומרת, האינטגרל על הכוח כפול דרך זה השינוי באנרגיה. חסרונה זה שהדבר הזה לא עובר בצורה רלטיביסטית, ואת זה נראה בהרצאה הבאה.